ניגן בקבוצת משגב. קודם כל עכשיו שמענו בזכות פרש שערים, אז עליתם לשלב הבא. חנות. ספר קצת תחושות על הטורניר, איך היה לך? וואלה, היה כיף לשחק סוף סוף כדורגל ככה במגרש גדול ולא בקטרגל וקטן וזה, וכל החבר'ה באו מתל אביב מכל המקומות, חזרו בעצם לבית, למשגב, בשביל לשחק, והיה מדהים, ממש ככה. האם זה שלא היה שופט תרם, לא תרם, מה התחושות? זה מבלבל. זה מבלבל מאוד, אני חושב שבסך הכל זה עשה טוב, אני חושב שלפחות בצד שלנו היה רגוע והיה כיף, זה היה מאוד דוגן, סבב. עכשיו בשלב הבא, אתה יודע, אתה הולך לפגוש קבוצות מאזור אחר, איך אתם הולכים להיערך לקראת השלב הבא, שאתה יודע, בסופו של דבר נציגה גם באיזשהו מקום יכולה להגיע לרמה שהיא מגיעה עכשיו לחול, זה זוכה בטורניר הזה, אתם מסוגלים? אני מקווה, אנחנו נצטרך לצאת לערוץ קצת יותר, להגיע יותר בכושר, אני מקווה שיהיה טוב. שיהיה המון המון בהצלחה. תודה רבה.